הגיע יום פשוט נפלא, חוגגת 60 שנה, מסלול חיים כה מפואר, בתוכו ועבר. נולד בשנות ה-60 לשולה ולילו האהובים, בחקלאי הוא למד, בפרדס חנה הוא גדל. בשישי שבת נפגשים כולם, הנכדים עושים בלגן, הוא ישר נהיה אדום ובורח מהסלון. אבא סבא היחיד, זו אנחנו כאן תמיד, לנו כל הילדים, האישה והנכדים ולהודות, ולכן עוד שנים רבות טובות. נולדו בנים, נולדו בנות, נכדים ונכדות, יש גם חתן ושתי כלות, אחת שקטה, אחת פחות. ואז עלית בדרגה, מאב מקסים למשפחה, אתה כל סבא מפנק, עם הנכדים גם משחק. כל אחד פה מתפלל שישמור אותך האל,